מה זה? בשערות, זה יורד פסטן לשערות? בסלט? כל אחד לא יודע לעשות את זה. היום הלכתי לקופת חולים, הייתי צריך לעשות בדיקת דם, אני אומר לה, בואי אני אצלם, אמרתי, לא, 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 אל תצלם. אני מתרגש. אני לא יודע איך אני אומר. אני אתעלף שאני אראה. היא שאלה אותי, תגיד, אתה מתעלף? את מופיעה? בטח. אני יודעת דברים מהגנים. דווקא אני יודעת על מה הוא הולך לשאול. כולם שואלים, כולם שואלים. דמיין, דמיין. תן לו לבית. בסוף התספורת הוא הגיע לזה.